שלום למפקד יצחקי ולנאווה. ערב טוב אחונה. מאיפה באתם? תענה לי בלישן דידן, מאיפה באתם? המשפחה מאיפה הגיעה? הגיענו מאורמיה. אבא דידן הגיעה מאורמיה, אמא דידן הגיעה טיבליסי, זילה, גב, איסטנבול, הגיעה לירושלים. ירושלים שולבת בו חמייני זרגר ואלה. שבט שולבת לג'ודאיקה, אצבעות של ספר, צמידים, ובשנות 30-40, בני לחק תשתה רובתה, העדת התרגום, שמב, בית הכנסת יבדה לעדת התרגום. אקלה או אקנישתה אקלה. אקנישתה עם בית ישראל. בירושלים. בירושלים, בית ישראל בירושלים. ליד בשערים. אוקיי, לא חשוב. הגיענו מאורמיה, קבוצה. מה לישן דידן? לישן דידן הוא מושנה, הוא מושנה, יעני ארמית. ארמית. הוא מושנה, הגיענו מאורמיה. בודאי קבי אמרני ארמית. אגדה של פסח, ארמית הילה. מגילת אסתר, התווגי ארמית. התווגי ארמית, גברת גברית. והגיענו מוקה, ברלו גרשן דידן. חדן כמרי סטול, חדן כמרי קורסי. פרדן כבלו, חדן כשמלב בלה, חסן קצ'ל. קצ'ל. ברוכב בלה, קצ'ל חסן. קצ'ל חסן עם חסן קצ'ל. מני לטעת, חסן קצ'ל. ומני לטעת, קצ'ל חסן. הגנה והקאי חמודי גחקת. למה עם מה? חמודי גחקת, מה? מריאטה, חבינתיך מריאטה, בורי. במדה. נחופה. נחופה, נחופה. לא, גם הקול שלי. קהלך, קהלך. קהלה ל... רגע, מרי... ביי ביי, ענה, קהלה לטה. מרי, חי גמרי לה, חי גמרי לה קורדי, הוא עד גמרי ארמית. לא, לא, לא. מה היא לארמית, מה היא לקורדי? קורדאי, ארמית, זה דבר אחר, זה דבר אחר. תגיד בלישן דידן. לישן דידן, מהברנדו. קורדאי, רובאי. אית גלי גלדוך, אית זכרו, אית מנאורמיה, בת נשדידן, נשדידן, את ילו מטיבליסי, את ילו מאורמי, אית וגה איראן, אית וגה עיראק. כולו מראו לו אורמי, בת הייני מהו אחר, הייני חנצ'י מהו אוכל, אמה, אגר אנך חזנו, חצייתי איסטנבול, זה לנו גויים. מראו לו נשדידן. עצרון מקה הולך לו נשדידן. אלו, מה הולך? אכדן מן אורמי הידילה. יאללה, מספיק. יאללה, תודה רבה. אתה רוצה צריך? לא, אני צריך מישהו שידבר איתי בשפה.